טוב, תקשיב, רעיון באמת, אתמול בלילה לא ישנתי. לקראת התוכנית של פורים, ליצן רפואי. וואי, איזה רעיון מקורי, דודו. כן, כן. אין ערוץ, אין עיתון שלא יעשה כתבה על ליצן רפואי לפורים. די כבר, היינו מספיק ליצנים רפואיים. בסדר, אבל... מה? אז מה התוכנית לפורים? ביקור ביקב? לא. לראיין את עשרת בני המן, ויזתה, מה? לא יודע, ליצן לא משהו. כולם עושים את זה, כי כנראה יש סיבה. אני אין לי סדנות לליצנים האלה. אני אומר לך, אני פעם הופעתי להופעה לליצנים רפואיים, הם הופיעו בתוך ההופעה שלי. זה אנשים שכל הזמן רוצים פוקוס, כל הזמן, מצחיק אותך. עזוב אותי, אין לי סבלנות לזה. בסדר, אבל גולן, קצת חיות. אתה יודע, יהיו שם הרבה ילדים, זה בית ספר, זה 300 ילדים. מה זה בית ספר? זה, כן, זה ליצן חינוכי, משהו כזה. ליצן חינוכי? זה כמו ליצן רפואי, אבל בחינוכי. בבית ספר? בבית ספר, מלא ילדים. זה יכול להיות טוב, אני יכול לעשות קטעים עם הילדים וזה. כן, כן, אני אומר חיות. זה אולי טוב, אתה יודע מה? פרק לפורים, חיות קצת, לא כל הזמן שאנשים יושבים, מדברים. בוא, קצת תה מאזור הנוחות שלך. טוב, בוא נתן איזה צ'אנס. יאללה, אתה תקרא, גולן, אני אומר לך, הוא יקרא אותך. הוא טוב? הוא... אמרו לי שהוא טוב. מצחיק? כן. שבת חלום! למה? מה, זה, אני לא מאמין, אני רגע משפשף את העיניים, אני לא מאמין. לא. גולה, לא, איזה כיף, איזה כיף, ומה אתה, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם. תודה רבה שבאת לעבודה שלי. גולן, אני התבלבלתי. אני חשבתי שמחר הם יוצאים לחופש. הם יצאו אתמול. אז ברוך הבא לבית ספר בלי תלמידים. זאת אומרת, מה, אין פה תלמידים? לא, בדקתי, חיפשתי, אולי שכחו פה תלמיד. לא, לא, אתה רציני, אתה באמת, אתה ליצן, הוא ברצינות, הוא צחוק, מה זה? אני ליצן ואני רציני לגמרי. אבל לא, אתה... מה, אתה בא להעליב את הליצנים? לא, אבל אנחנו פה משקיעים, זה הרבה כסף פה ליום צילום, ואתה פה עכשיו אומר לי, אין לי יום צילום. יש, יש יום צילום, יש יום צילום, הנה יש צלמים, יש הכל. אין כתבה. מה זה, לא, יש כתבה. איך, אבל אין פה ילדים. ערב טוב. שלום לכולם, טוב שבאתם, תודה רבה. איתי נמצא גולן אזולאי. אפרת. אוי, זה אפרת? אלה אפרת, דש. שנייה רגע. דש משפוץ, לא, אחלה. שנייה, אפרת. אחלה בן אדם. אני פה נמצא עם הליצן החינוכי. פה נמצא עם הליצן החינוכי, ואין פה, אנחנו בית ספר, ואין פה תלמידים. זאת אומרת, אין כתבה. אפרת, יש כתבה. אני אמרתי לו שיש. גולן, תפתח את הראש. מה זאת אומרת? לא יודע, איך תיאמת את זה? אני לא מבין. כי היא בן אדם טוב, והיא תיאמה. הנה, לפחות תיקח אחריות על הפדיחה שעשית, מה? לא מבין, אתה משאיר לעשות מזה צחוק, זה לא מצחיק אותי. אני לא מצחיק, אני רציני לגב. זה לא מצחיק אותי, מצטער. זה לא מצחיק אותי. אני צריך כתבה, גם ככה לא, אני אגיד לך את האמת, לא רציתי לעשות כתבה עליך, כאילו. למה? כי נראה לי כאילו, לא בא לי עכשיו ליצנים וזה, עזוב אותי. אתה לא באמת של ליצנים? אפרת. רוצה חיבוק? לא. האמת, גם אני לא. כאילו, אם היית עכשיו שואל אותי, אם אני רוצה, הייתי אומר, שאל אותי, נניח, אם אני רוצה חיבוק. מה, אני רוצה חיבוק? בטח, אחי, תודה ששאלת, איזה גבר. מה אומר, נלך לעשות כתבה, יש כתבה מצוינת, שמואל, יאללה, בוא נראה. זה קרוע, מה אתה רוצה שנעשה? מה אתה מצא שנעשה? בואו נטייל בבית ספר, אולי נפגוש דברים. אני אלוף העולם, בליפול, וליפול. וליפול! ברוכים הבאים לבית הספר. בוא. תראה מה זה בן אדם רציני. וואי וואי. אה? לא ציפית? תראה איזה פרחים באגרטל. איך הכנתם פה מצלמות? שמואל, אה? ראית? אז מה? עבדנו פה קשה. אמרת לי אין יום צילום, אז הוא שכנע אותך גם צלם פה.
למה מחית לי כף מול הפרצוף? אז מה נשמע, מה העניינים, מה קורה, מה קורה, מה נסגר? למה באת? באתי כדי לראיין אותך. אותי באתי לראיין? כן, שתפר לנו מה זה ליצן חינוכי. בכלל, לא ידעתי שקיים דבר כזה. תראה, ליצן רפואי, ליצן בתיאטרון. אתה יודע, אני גדלתי, עשיתי גם בניצן עתיב, עשיתי קורס של ליצנות. באמת? עשיתי ג'אגלינג וזה, אבל לא, אתה ליצן חינוכי, זה פעם ראשונה שאני שומע. מה זה אומר? זו שאלה מצוינת. אני לא בטוח שאני יודע איך לענות עליה ככה. כאילו, אני יכול, אבל זה לא... ככה, אני יכול להוריד תף. שלום. מה קורה, גולן? יאו, בן אדם אחר. ראית? מה העניינים? מה נשמע? לא, סוף סוף, בן אדם... סוף סוף אפשר לדבר. רגע, לא הבנתי, כשאתה עם האף, אתה לא יוצא מהדמות? שפוץ הוא... יש לו חיים שלו. הוא... יש בו הרבה מאוד ממני, מאוריה, אבל יש בו את כל מה שאוריה היה מת לעשות ואין לו אומץ. והוא מכניס שמה, בכלים הליצניים, שמבחינתי הם אולי הפעם הראשונה בחיים שלי שהבנתי את המשמעות הזאת של התבטלות. אוריה, אתה גדלת... אני, אוריה, גדלתי פתח תקווה. בית דתי לאומי. בית דתי לאומי. מסלול של ישיבה תיכונית, ישיבת הסדר, שירות צבאי. לחיים האזרחיים הגעתי בשני מישורים. אחד זה חינוך. התחלתי בעולם החינוך הפנימייתי. כן. עבודה עם נוער בסיכון, כן. נוער קצה, ניהלתי פנימייה גדולה. ובמקביל נחשפתי לעולם התיאטרון. מה זאת אומרת, נחשפת? למדת את זה? כן. הייתי שייך לקבוצה שבדיעבד הייתה הקבוצה הדתית הראשונה שהופיעה אי פעם... לא, תיאטרון מקצועי. וואלה. הופיעה בפסטיבל אקו, פאנון פסטיבל אקו. למדתי באקו, בפסטיבל, במרכז תיאטרון. ו... אני גם כשסיימתי את הסטודיו למדתי ב... הופעתי באקו, סליחה. הופעת באקו. כן, זו הופעה, הצגה כזאת, שלא היום לא הייתי משתתף. מוכר, מוכר. כן. אבל... ונחשפתי לעולם הזה. זה חיידק. בשנת 2006... למניינם. למניינם. תפשין סמך וב. אוקיי. היינו בשליחות בארצות הברית. אשתי, אני ואז חמשת ילדיי. והבת שלי השלישית חלתה. והיא פונתה באמבולנס. זה היה בשבועות עצמו, חג השבועות. פונתה באמבולנס לבית חולים. במצב לא טוב. אני נסעתי איתה, השארתי את אשתי ואת הילדים האחרים בבית, והייתה לי, חוויתי תחושה נוראה של חוסר אונים וחרדה מאוד גדולה. וואו. הבת שלי על המיטה, מעורפלת הכרה, אני לא יכול לעזור לה. אני אבא שלה, אני כל כך רוצה לעזור, אני לא יכול. ארץ זרה. חושב שאני מבין את השפה, אבל בבית חולים זה שפה אחרת לגמרי, אז אני לא מבין כלום. וכשמכניסים אותנו לאיזה חדרון קטן, שזה רק היא ואני, הרגשתי שהאדמה נפערת לי מתחת לרגליים, ועוד רגע אני צונח למטה. ובתוך כל החרדה הזאת, פתאום נפתחת הדלת ונכנס ליצן. נכנס ליצן? נכנס ליצן. אמריקאי. כן, כן, משם. ואני בחיים שלי לא ידעתי עד אז מה זה ליצן רפואי. גם הליצנות הרפואית בארץ התחילה לא הרבה לפני, וגם ברוך השם לא נזקקנו. אז לא ידעתי מה הוא עושה שם. חשבתי, אולי מישהו הזמין אותו לאיזה, אני יודע, יולדת, יום הולדת, לא יודע מה, הוא טעה בחדר. אז אני מסביר לו באנגלית שלי ש... Excuse me, mister, I think you're wrong. Okay, you, maybe you made a mistake and whatever. והוא נשאר. אמרתי, יופי, גם את האנגלית שלי לא מבינים יותר, אז בכלל... אבל אמרתי לו, תראה, היא לא תשתף איתך פעולה, אבל הוא לא הקשיב, הוא נשאר והוא התחיל לעבוד איתי. אני לא זוכר מה הוא עשה איתי, אני לא זוכר אם הוא עשה איתי קסמים, לא זוכר. אני גם לא זוכר כמה זמן הוא היה שם. 5 דקות, 15 דקות, אין לי מושג. אני זוכר דבר אחד, שבפעם הבאה שנפתחה הדלת ונכנס רופא לבוא לדבר איתי בשפה נורמלית, שאני אבין ולהסביר לי מה קרה, הליצן הרים את היד, אמר שלום והלך. וזהו, גם הייתה הפעם האחרונה שראיתי אותו. וכשהרופא התיישב ואמר לי, תשב גם כן ולהסביר לי מה יש, ומספר לי מה יש לבת שלי, אני פתאום הרגיש שאני יכול להקשיב לו.
בזמן... הוא הוציא אותך מהמימד הזה של הכאוס, של ה... הוא הסיח את דעתי, הוא כאילו... חיבר אותך לאיזה מקום. בדיוק. קרקע אותי. הליצן, הדבר הכי לא מקורקע בעולם, שאחרי זה למדתי שהוא הכי כן מקורקע שיש, הוא לקח אותי, משך אותי, כמו שרבי נחמן אומר מהפאות, משך אותי החוצה, וכאילו במילים אחרות אמר לי, תקשיב, אתה אבא, עוד מעט אתה צריך לשמוע. מה קורה? אני צריך אותך מפוקס. והוא הצליח. כשהרופא הגיע, הצלחתי להקשיב. ואז מה אתה מבין מזה? שקודם כל זה מה שאני, שפעם, יום אחד אני רוצה לעשות את זה. ככה הבנת שם אז כבר. יום אחד אני רוצה לעשות. שם הבנת את זה בחדר. מי זה המלאך הזה? מי שלח אותו אליי? איך הוא ידע שאני צריך אותו? איך הוא ידע להיכנס? מה זה הדבר הזה? ואז כבר עשיתי ברורים, הגעתי לסיפור של פאצ' אדם. הבת הפריעה. ברוך השם, היא, זה, כן, סקרת נעורים. נשאר איתנו. אבל בזאת השם. יודעים לחיות עם זה. יודעים לחיות עם זה. ברוך השם. אוקיי. והיא גם למדה איתי ליצנות רפואית אחר כך. באמת? כן, היינו אחרי זה יחד ליצנים רפואיים. הלכתי ללמוד, חזרנו לארץ, ואז הלכתי לנהל בית ספר ברמת הגולן. במשך 3 שנים ניהלתי בית ספר. כל הזמן, כשליוויתי את הבת שלי פעם בשבוע לבית חולים, לטיפול, אז הייתי פוגש ליצנים רפואיים. וכל פעם שהייתי פוגש את זה, אמרתי, יום אחד אני חייב לעשות את זה. וואו. שמעת לך סיפור עם ילדה ש... הייתה לה אילמות סלקטיבית. כן, סלקטיבית. אתה יכול לספר לי את זה? כן, מתוקה. ילדה בתיכון, בצפון הארץ, שהיא הייתה, היא ילדה בריאה לגמרי. אני לא הכרתי אותה ממש, והייתי בסיור עם המנהל בבית הספר. אני אשפוץ, לא... סיור ממנהל, שגרתי. ופתאום אני רואה נערה יושבת על גדר אבן. ואני רוצה לגשת אליה. אז לפני שאני ניגש אליה, המנהל אומר לי, בוא שני אשפוץ. אני רק רוצה להגיד לך, היא לא מדברת. אמרתי לו, מה לא מדברת? היא לא מדברת. אמרתי לו, מה, היא למת? אז הוא אומר לי, היא הפסיקה לדבר לפני שנה. יום אחד התחיל... הפסיקה לדבר לפני שנה, כל האבחונים, לא יודעים למה. וואו. אמרתי לו, אוקיי. היא מנסה לדבר והיא לא מצליחה? לא, לא, לא מנסה. לא מדברת. לא מדברת. אני לא מבין בזה, אני לא רופא. אבל שאלתי אותו אם אני יכול לגשת בכל זאת, הוא אומר לי, בטח תיגש. וניגשתי, והתיישבתי לידה במרחק של מטר. ועשיתי את התרגילי מראה. מה שהיא עושה, אני עושה. היא יושבת בסיכול רגליים, אני בסיכול רגליים. היא מסתכלת, היא מסתכלת, ממצמצת, עושה ככה, עושה ככה. מה שהיא עושה, אני עושה. כל פעם שמתי לב לראות, אבל אם אני לא נכנס לה למרחב, לא רוצה להצבן. באיזשהו שלב, ראיתי חיוך מהשפתיים שלה. היא פתאום חייכה. חיוך קטן כזה? כן, איזה משהו כזה שזה, ואמרתי, אוקיי, אני מבין שסבבה לה. אז שאלתי אותה, איך קוראים לך? אז היא לקחה דף ועת, וכתבה לי. כתבה לי את השם שלה. ונתנה לי את הדף. איך שהיא נתנה לי את הדף? הוצאתי, יש לי בתיק שלי של הליצן, יש עת בגודל עץ. כתבתי לה, אני שפוץ. קיפלתי, נתתי לה. היא מוציאה, ממשיכה לכתוב. 7 דקות אנחנו מתכתבים. זה השיחה. מספרת לי איך קוראים לה, מספרת לי, תראים איזה כיתה היא, איזה זה, איזה פה שם. שאלתי אותה בסוף, את מסכימה שאני אבוא להגיד לך בוקר טוב כל יום, שאני בא? והיא כתבה לי כן וסמיילי. וואו. שמתי את זה בכיס, הלכתי, אני הולך למנהל, ניגש אליו, אני רואה את המנהל ממרר בבכי. ממרר בבכי. הוא אומר לי, אחי, אני יושב פה, אני לא מאמין למה שאני רואה. הוא אומר לי, אני לא מאמין למה שאני רואה, אני לא מסוגל להסביר לעצמי מה היה פה עכשיו. שמה, פעם ראשונה שהיא מתקשרת עם מישהו? היא לא ילדה לעומתית, היא לא ילדה שזה, היא תלמידה מצוינת. אוקיי. אבל היא נמנעת מתקשורת. היא נמנעת מתקשורת. וואו. ופתאום קרה איזה משהו. הוא אומר לי, אני לא יודע להסביר לעצמי מה קרה שם. היה תלמיד בכיתה י"ב, שהיה מחכה לי כל בוקר שהייתי מגיעה, מחכה לי בכניסה לבית ספר. איך שהייתי נכנס, הוא עושה לי, אחי, אין לך עבודה. היה מחכה, הוא היה משקיע. כל בוקר אני מגיע, הוא אומר לי, תגיד, אתה לא קצת מבוגר בשביל שאתה עושה זאת. כאילו חיפש אותך, חיפש להגיד את זה, לרדת עליך. חיכה, חיכה. עכשיו אני אגיד לך את האמת. יש לו על מי לרדת. בהתחלה הייתי חוזר הביתה עם זה. הייתי אומר לעצמי, אולי הוא צודק. אולי אלוהים שולח. כמו שאלת אותי, כאילו, כמו שאלת אותי, אולי, תשמע, היית מנהל בית ספר, היית זה, פה זה, חינוך, מה חינוך?
אולי, אולי הוא צודק. נו. משכורת בסדר? יחסית לזה? תענוג. כמה היית מסכים ששלמו לך בשביל לצאת ככה מהבית? לא יודע. אוקיי, נו, אז אולי הוא צודק. ואז חזרתי הביתה. ואשתי אומרת לי, ואשתי הכי לא ליצנית בעול, אומרת לי, תקשיב, תבקש ממנו שימצא לך עבודה. תזרום איתו. וואלה, זה ההיצעה הכי ליצנית שאפשר בעולם לקבל. תזרום עם הסיטואציה. אז חתכתי דף עם מדור דרושים מהעיתון, ובאתי בוקר בשבוע אחרי, ואני, קוראים לו יניב, מחכה לי בכניסה, איך שאני נכנס? אחי, מה קורה? לא מצאנו עבודה? ואז אני אומר לו, יניב... הוא מדליק. כן, הוא לא זז. אני רוצה לראות אותו. אחי, מה קורה? מחכה לליצה. מחכה, יושב, לא זז. ואני אומר לו, יניב, היום אתה מוצא לי עבודה. כך הבאתי מדור דרושים, בוא נשב יחד, תמצא לי עבודה, חלס. אתה צודק. ואנחנו יושבים יחד, ואני נותן את המדור דרושים, אמר לו, יאללה, תמצא לי. אז הוא אומר לי, סבבה, במה אתה טוב? אמרתי לו, לא יודע, לא... במה אני טוב, במה אני טוב? אז הוא אומר לי, תראה, אתה לא מצחיק. אז אמרתי לו, אוקיי, אבל בוא... הם אומרים דוג, מה שהם חושבים. בוא נתחיל בזה שאתה מצחיק, אתה לא... אתה לא מצחיק, אז אולי ליצנות זה לא העסק שלך. ואז אני אומר לו, אבל תקשיב, אני אוהב בני אדם, אני אגיד לך מה אני טוב, אני טוב, אני אוהב אנשים. ואז פתאום הייתה לי סייעתא דשמיא. לא תכננתי את זה, לא ידעתי מאיפה זה בא. אמרתי לו, תגיד לי, יניב, במה אתה טוב? פתאום שקט. ואני אומר לו, יניב, במה אתה טוב? כאילו, תגיד לי מה אתה טוב. אז הוא אומר לי, אני לא טוב בכלום. וואו. אמרתי לו, מה? יניב, על מה אתה מדבר? רק אני עכשיו יכול לומר לך משהו, אתה לא מאמין. אתה מתמיד, אין דברים כמוך. הוא אומר לי, במה? במה אני מתמיד? אמרתי לו, מה אתה מתמיד? אתה כל בוקר מחכה לי פה. אמרתי את זה ברצינות. אני באמת חושב ככה. תקשיב, אחי, אתה דבק במטרה. חבל על הזמן, בוא נחשוב בעוד. ואז לאט לאט הבנתי שהוא באמת מאמין שהוא לא טוב בכלום. עכשיו, הבחור ביוד בית. זה גם עליך. הבחור ביוד בית. הפרש שלו הכי גדול, זה שתהיה להיות לצן כמוך. בדיוק. הוא אומר, לא תהיה לי תעודת בגרות, כי אני לא טוב בלימודים. לא יקבלו אותי לשום דבר טוב. בסוף אני אצא ליצן. בעצם הוא יושב, הוא מחכה לך פעם בשבוע, שואל אותך, מה יהיה איתי? בדיוק. בדיוק. זה סיפור מדהים. עכשיו, לא הייתי יכול לעולם באמת לתכנן את זה, נכון? אבל זה דברים שבאו לפתחנו. עכשיו, למה הם באים לפתח הליצן? יש לי את התשובות שלי. כי אני לא מאיים. כי אני תמיד פחות ממנו. אני תמיד, הדיבור, אחרי בריה לוין אמר פעם למישהו, אני נמוך, אני רואה את הלב. אתה יכול למדתי להיות ליצן? לא בטוח. עכשיו, קודם חשבתי שכן, עכשיו אני לא בטוח. יש לך אף לתת לי? בבקשה. אה? לא ציפית? יפה. אני יודע שיש לכם באמנה שצריך לתת לכם מפים באיקון לליצנים. כל ההפקה פה... עכשיו אתה תעזור לי למצוא את הליצן שבי? שים לב. בבקשה. ההפקה, אני רוצה לראות אתכם באיזה. איך ההרגשה, אה? לא נושמים. מה? לא נושמים, אה? רגע, שנייה, אז אני צריך לצלם בצד, אני רואה את שמואל ו... את שמואל. רגע. אתם לא נורמלים. מה אני כבר מוכן לעשות עם המקום הזה? רגע. זה מתאים לא הרבה יותר. זה, שלום, אני פה עם ה... גם שמואל הצהר. שפוץ. הליצן החינוכי, שפוץ. אהלן חברים, אני, זה מדבק, זה מדבק, אין מה לעשות. זה לא בשליטתי. אוקיי, אז עכשיו תעזור למצוא את הליצן שבי, הנה, עכשיו, הבא, אני צריך למצוא איזה קול כזה, סאוט כזה. אתה יכול עם הקול, אתה יכול גם בלי, אתה יכול גם עם הקול שלך, מה שאני רוצה. לא, אבל תראה שאיזה סאוט כזה. איזה סאן בא לך? לא יודע, בא לי איזה ליצן כזה. אוקיי. אני לא יודע איזה ליצן אני אעשה. אוקיי, אתה צריך לעשות משהו שיהיה לך נוח איתו כל השעות, שעות. שעות, אתה מחד מהר, שעות. לא יודע מה אני אעשה, אני אעשה ליצן, אולי אני אעשה ליצן קורדי, לא יודע מה אני אעשה. אולי אעשה ליצן אשכנזי, אני אעשה לך ליצן קורדי, אני יש לי ליצן בדמויות שקורא לו חזי. מכיר חזי? אני חזי. וואלה. חזי הליצן. לא מתאים לו הדיבור לאף, לא נראה לי מתחבר הדיבור עם האף. תגיד, זה מתחבר? לא, תגיד לי אותה, אתה למדת את זה, אני לא למדתי את זה. הכל מתחבר. אני הייתי ליצן שנהיה שחקן. זאת אומרת, אתה מבין? כל שחקן
גם אם רציני בקולנוע, הדרמה, הטלוויזיה, הוא התחיל כליצן של החבר'ה, ועשה מזה מקצוע, כמוני. ככה זה אצלכם בבוהמה? זה מה שאתם עושים? איזה בוהמה, מה אתה מדבר, אתה מקלל אותנו עכשיו? חלילה מקלל, מה מקלל? לא, לא מתאים לליצן הזה, הכל הזה, מתאים שמואל. זה ליצן... ליצן קורדי. ירושלמי, מה אני, מה קורה? אני אגיד לך משהו אמיתי. זה לא הליצן, לא, אז נעשה אותו אחרת, רגע, נעשה ליצן אחר. רגע, תן לי למצוא את הליצן שלי. אני אתן, חופשי. רגע, אתה ליצן איזה, אני ליצן, קוראים לו חזי, ליצן חזי. מה קורה, ילד, מה אני, בוא רגע, חזי רוצה לשאול אותך, מה קורה איתך? אתה נראה לי לא אפוי, בוא רגע. הוא ברח. לילד, ניבל? לילד, נראה לי, הוא זרום איתי. זרום איתי. הוא קצת ניבל. רגע, אז נעשה. בסדר, אפשר לעשות כזה קול כזה. זה הרבה יותר. זה מה, זה כזה, ליצן, מה אתה אומר? וואלה, יופי, זה יופי, כן, זה כזה, תראים לך. זה הרעיון. כן, זה הרעיון, אז מה, אז מה, אז מה, אז כאילו, איך נגמור את הכתבה המוזרה הזאת? הקטסטרופה הזאת. כן, קטסטרופה הזאת. זה קטסטרופה, זה לא כתבה, זה קטסטרופה. על מה, יעשו לי פה, אני אדבר עם דודו, אני אראה לו מה זה. מה, זה... אני רק אגיד לך. תשמע, זה היה מעניין. באמת, כל העניין הזה, הסיפור שלך, היה מעניין. מה אני אגיד לך? מקווה שהצופים יתחברו ויועברו. רצינו לראות את זה על ילדים. אתה אל תיעלב, יש מצב שאנחנו לא מראים את הכתבה הזאת. מה, באמת? כן. עד כדי כך היה טוב? אני אסתכל בעריכה, אם זה יצא טוב. שמואל, איך יצא? ליצנות. שמואל, אתה שואל אותו, שמואל. הוא לא בא. הוא לא בקטע של ליצנות, הוא בעצמו ליצן. טוב, בסדר, התרגלתי. אז מה? לא, אני כן אגיד לך משהו אחד חשוב. כן. אוקיי. מה, איך נסכם את זה? ליצן? כן. לומד לחבק את הכישלון. אה, יפה. וזה מה שאנחנו מנסים להעביר לתלמידים. תקשיב, החיים שלך לא עובדים על הצלחתי, לא הצלחתי. החיים צריכים לעבוד על איך אני לומד ממה שקרה לי. איך אני מאמץ את מה שקרה לי, איך אני מצמיח כנפיים ממה שקרה לי. אה, יפה. אני בן אדם, כאילו, אם אתה נופל, זה חלק מהחיים. כאילו, תהפוך את הלימון ללימונדה, יעני. לא. אז מה? קח את הלימון, תשתה. שתה. תעשי פרצוף חמוץ. ותצחק. אבל אתה מצחק. קח את הלימון, תשאיר אותו לימון. לא, אתה אחי, אתה... לימון זה אחלה. תדע לך, איך קורא לך שפוץ? שפוץ, נעים מאוד. נעים מאוד. נעים מאוד, טוב שבאת. תודה שהזמנת אותי. תודה על החיבוק. אתה רוצה שנחבק אותך? בטח, אחי. מה? בטח. אני לא רוצה לחבק אותך. אתה עשית לי פה בלגן, פה עם הבית ספר, ובדלבית תלמידים. זה לא יפה, נו, נו, נו. לא סולח עדיין? אני לא סולח, אבל אני אחבק אותך. תודה, נשמה.